פעם ראשונה בישראל וגם בעולם כנראה, שפאנל של בלוגרים מובילים, שזה אתם, מתכנסים בשביל בעצם להוות פאנל מייעץ לתוכנית טלוויזיה. הכדור בעיניים שלכם, תהנו ותודה שהגעתם. אישיות טלוויזיונית מאוד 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 מוכרת, שאני לא אחשוף את שמה, ואומר לי, אומר לי, גיא, תשמע, הפינה שלך אתמול אצל לונדון וקירשנבאום הייתה מרתקת, הייתה פנטסטית. אני רוצה להתעניין בדברים האלה שדיברת, הוא אומר לי, תגיד, המרחב הווירטואלי, איפה זה? איך אני מגיע לזה? התוכנית תהיה תוכנית באמת מגוונת שתנוע בין הסרטונים הוויראליים המצחיקים שכולם נורא אוהבים, שזה הביטוי שכבר קנה לו סוג של אחיזה כמעט בכל תוכנית אפשרית היום בטלוויזיה, לרר היה החלוץ, אבל אחר קמו הרבה חקיינים שעושים את זה פחות טוב, אבל עושים את זה. זה אני כתבתי לו. זהו, כתב לי את זה. זה אתה כותב לו. כן, הוא אומר לי, אבל זה לא נכון, כולם עושים את זה יותר טוב ממך, אז תגיד. אני חושב שאתם תהיו חלק מאוד מרכזי בתוכנית הזאת, חלקכם או כולכם. אנחנו נשמח עכשיו לשמוע מכם או שאלות או רעיונות שיש לכם בכל דבר. All the tribes come and the mighty will crumble. We must brave this night and have faith in love. ביחד שייתים לכולם, ולהמשיך לשמוע ולהזין אחד את השני. זה הכוח של סיור נוחות. מאוד אשמח. הפייסבוק שלי, השאלים הוא מלא, אבל באמת פתחתי אחד חדש בעברית, גיא לרר, שיש בו רק 100 איש כבר חודש, ואני ממש מרגיש בודד שם. מה כזאת? גיא לרר בעברית? אז אני אשמח, א', להצעות בעברית, בעברית. באנגלית הוא מלא. עכשיו אני אפתח אחד אחר, כל המסיפה. ממש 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 תודה שבאתם, ובאמת זה נורא נורא חשוב לנו, ותודה. תודה רבה לכם, ואנחנו...